שלום וברכה, אנחנו באיגרת השמד, עמוד מ"ט. פה מאמר קידוש השם, רואים? מדובר פה על אדם ששלח איגרת לרמב"ם וציפה ממנו שייתן לו תשובה, כי היה חכם שמדומה בעיניו שהוא חכם, ששאלו אותו מה המצב במקרה שעובר עלינו, על הקהילה שלנו, שמד, מכריחים אותנו להיכנס למסגדים, להודות שמוחמד הוא אותו האיש. האם אחרי זה שאני מתפלל מנחה זה בסדר או לא? אותו חכם מדומה בעיניו אמר, מה פתאום, מוסיף חטא על פשע, והדין של יהודים כאלה שמודים באותו האיש, זה אומר שהם רשעים, פסולים לעדות, גויים. נורא והיום, מה שהוא דיבר עליהם. והרמב"ם אמר, איך הוא למד דבר כזה? איך הוא העז לומר על שפתיו דברים כאלה? מי שמדבר על עם ישראל מקטרג עליהם בצורה כזאת, ראוי לו שיהיה לו 1, 2, 3, נתן דוגמאות ממשה רבנו, מאליהו הנביא, מישעיה הנביא, אפילו ממלאכים שקטרגו על ישראל, מה הם חטפו. אין מי שיצא נקי שקטרג על עם ישראל ואמר איזה מילה לא לעניין ולא חטף, אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא לא ניחא לו בזה, לא אוהב את זה, לא אוהב שמקטרגים על בניו. אז הרמב"ם אומר, באמת לא היה ראוי לענות על המכתב שלו בכלל, אבל בגלל שזה יעזור לכמה אנשים ויציל אותם, אז טוב, נתייחס. בואו נגיד כמה מילים. תשימו לב, אנחנו בפסקת ד', רואים? חילקו את האיגרת הזאת לחלקים, זה טוב מאוד בשביל הסדר. והרמב"ם פה עושה מין הקדמה למה שהוא הולך לפתוח. הסבר רחב על העניין של מצוות או עבירות בשעת אונס, בשעת שמד. ההבדל בין יהודי שמחלל שבת נגיד במזיד לאחד שהכריחו אותו לחלל שבת, זה שונה לגמרי. זה לא נראה אצל ריבונו של עולם, העיקר מה הסוף, חילל שבת שיאכל אותה, זה לא ככה. שבוודאי יש הבדל איך אדם מגיע לעבירות, בסדר? אנחנו עכשיו פסקה ד' עמוד מ"ט למטה. וכאשר ראיתי הדבר הזה המפליא כאן זה המעורר תימהון, זה לא מפליא, וואו איזה פלא, אשר הוא חולי העיניים. איך אפשר לראות דברים כאלה שכתב אותו חכם מדומה? שמתי ידי לקבץ סמים ובשמים ראש, בספרי הקדמונים אעשה מהם מרקחת. איך עושים תרופה? מסמים, לא סמים כמו היום, סמים זה בסמים, סוגים של בסמים, סוגים של עצים מיוחדים, עושים מהם תרופה, רוקחים אותם, מערבבים אותם, מבשלים אותם ביחד, יוצא מהם תערובת של סממנים שיוצא מהם רוקח מעשה רוקח, מרקחת, כן? קילורית מועילה למחלה ההיא. מה זה קילורית? כמו תרופה, בסדר? וארפאיה בו בעזרת השם. הרמב"ם היה רופא גדול, הוא נותן דוגמאות מעולמו הפנימי. וראיתי לחלק דבריי בזה העניין ל5 מינים, 5 פרקים, 5 עניינים. המין הראשון, בחלוקת המצוות בעת האונס. יש מצוות שאדם עושה כשהוא אנוס, ובכל זאת הוא מקיים מצווה. מעניין. המין השני בגבול חילול השם ועונשו. מה זה חילול השם? מה העונש של חילול השם? מה זה נקרא חילול השם? המין השלישי במדרגת הנהרגים על קידוש השם, והאנוסים באונס השמד, כמו השמד הזה שמדובר עליו כאן. המין הרביעי בעניין זה השמד מבין השמדות. מה ההבדל בינו לבין שמדות אחרות? ומה ראוי לאדם לעשות בו? להינצל ממנו. המין החמישי בסיפור איך יאות לאדם שישמר בזה השמד, המקום יבטלהו אמן. ככה הוא מתחיל בתת נושאים. בואו אני אספר לכם על מה אני הולך לדבר. הנושא המרכזי איגרת השמד, תת נושאים, 5 פרקים הללו. על זה אני הולך לדבר, על זה אני הולך להרחיב, והנה הראשון שבהם, המין הראשון בחלוקת המצוות בשעת האונס. לשלושה כללים. א', מהמצוות, והן. איזה מצוות מדובר פה? עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. מה הדין? עכשיו הוא עושה לנו סיכום מכל הש"ס. מה הדין במצוות האלה? החכם גדול הרמב"ם. כל התורה בראש. לדעת את זה. הדין בהם הוא שכל זמן שיאנס על אחת מהן, אומרים לך, חביבי, או שאתה משתחווה לעבודה זרה או שאני יורה בך.
מה אתה אומר? תירה בי, אתה לא מפחיד אותי. וזה מפחיד. אתה אומר לו תירה בי, החיים שלי אחרי שאשתחווה לעבודה זרה לא שווים כלום. והעיקר זה לא חיים כאלה. לחיות זה על קידוש השם. אבל אם אני חי חיים ארורים ומללים אחרי שנכנעתי ליצרי הרע ואני משתחווה לעבודה זרה וצריך לעשות כל מיני דברים כאלה, זה לא חיים. זה גם ככה אתה הורג אותי. זה לחיות במוות, לא לחיות בחיים. זה כל החיים עם צלקת כזאת. תהרוג. ממש לא מדגדג לי. אדם כזה נקרא קדוש. בעת שהוא נהרג. זה נקרא יהרג ואל יעבור. לא יעבור את העבירה הזאת. על 3 עבירות זה נאמר. שפיכות דמים, גילוי עריות, עבודה זרה. כל זמן שיאנס על אחת מהן, הוא מצווה שיהרג ואל יעבור בכל זמן ובכל מקום, ועל איזה עניין שיהיה. לא משנה מה. שום חשבון. אומרים לך, תהרוג את אחיך, או תהרוג יהודי, תירה בו, או שאני יורה בך. תירה בי. אני לא ירה באף אחד. שפיכות דמים. אני לא רצח אף אחד. אמנם אומרי בכל זמן רצוני לומר, בין בשעת השמד ובין שלא בשעת השמד. זה לא משנה באיזה שעה. האם יש שמד כללי על האומה ואומרים לך לעשות את זה? או סתם בא אליך ואומר לך, אני מאיים עליך. ואומרי בכל מקום רצוני לומר, בין בצנעה בין בפרהסיה. לא משנה אם זה בסתר או בגלוי. ואומרי על איזה עניין שיהיה רצוני לומר, בין נתכוון להעבירו, בין שלא נתכוון להעבירו, על דתו. יהרג ואל יעבור, בכל מחיר. ושאר המצוות כולן, חוץ מאלה, אומרים לך, אל תניח תפילין, או שאני הורג אותך. אל תניח תפילין. לא מתים על זה. בסדר? לא מתים על הנחת תפילין. אלא אם כן, שימו לב. ושאר המצוות כולן, מלבד אלה 3. אם אנסו עליהן אונס, בא אליו מישהו שמכריח אותו לא לקיים מצווה או לעשות איזושהי עבירה, יביט. יסתכל. יתבונן. אם להנאת עצמו נתכוון, יעבור ואל יהרג. אם הוא נתכוון להנאת עצמו. זה ששם לך את האקדח ברקה, עושה פשוט תחרות עם החברים שלו. בואו תראו מה אני עושה לו עכשיו. חייל נאצי. שם לך אקדח ברקה, לא לך, לא לאף אחד. שם אקדח ברקה, אומר, תעשה מה שאני אומר לך. תעבור עבירה שאני אומר לך לעבור. והעבירה הזאת היא לא מ3 העבירות שלמדנו, לא שפיכות דמים, לא גילוי עריות, לא עבודה זרה. להנאת עצמו נתכוון. יעבור ואל יהרג. לא יניח תפילין. אומרים לך, תדרוך על התפילין. תדרוך על התפילין. אחרי זה תנשק אותם, אל תדאג. נשק אותם כפול. אבל על זה אנחנו לא נהרגים. כל מיני עבירות זעזעות שמבקשים לעשות. שיש בהם הרבה כבוד לאדם, אבל הוא אומר לך לרמוס. בין בשעת השמד, בין שלא בשעת השמד, בין בסתר, בין בפרהסיה. יעבור ואל יהרג. הוא ראיה לדבר זה בפרק בין סורר ומורה. כל דבר שהרמב"ם יגיד עכשיו, הוא גם יביא ראיות לדברים שלו. הרמב"ם הוא תלמיד חכם. הוא כותב את האיגרת הזאת לקהילה של תלמידי חכמים. גם לעמך, גם לתלמידי חכמים. הוא כותב הכל בצורה מאוד ברורה. אתם תראו לשון הזהב של הרמב"ם. זה ממש לשמש אותו, לראות איך הבן אדם חושב על כל הפרטים. מה יחזק את היהודים האלה? מה יעזור להם? איזה סוג של יהודים? מהשאלה הוא הבין שיש תלמידי חכמים שם בקהילה. אז ראיה לדבר בפרק בין סורר ומורה. זה מסכת סנהדרין. והאסתר פרהסיה הווי, הרי הסיפור עם אסתר היה בפרהסיה. אמרו אסתר קרקע עולם היא לא נהנתה מהמעשה. אחשוורוש רצה להיות איתה, היא לא נהנתה מזה. או לא תעשה מה שאתה רוצה. אני לא בחרתי. הלוואי שיכולתי לא להיות עם המגעיל הזה, אמרה בליבה. קרקע עולם, הכוונה כמו שבקרקע, קרקע יש הנאה, אין הנאה. עשתה את עצמה קיר, קרקע. לא נהנתה מזה. רבא אמר, הנאת עצמו שנה. דאמר רבא, היי גוי וכו'. וקיים מלן הלכה כרבא. הנה, אם כן, הנה נתבהר לך,
שכל זמן שנתכוון, צריך לפתוח רק שם את הגמרא, מדובר שם על נוכרי, שאמר לישראל, בשבת, קצור את העשב והשלך לפני בהמתי. זה הקיצור הזה שכתוב פה. קצור את העשב והשלך לפני בהמתי. ולא אהרוג אותך. יקצור ולא יהרג. למה כן כאן חילול השם? הוא רק להנאתו נתכוון הנוכרי הזה. מותר לך לעבור על זה. לחלל שבת, לקצור את העשב הזה ולא להיהרג על זה. אבל אם אמר, קצור את העשב והשליחהו אל הנהר, הוא התכוון להעביר אותו על דתו בכוונה, לא בדבר. חילול שבת, לא בשביל הנהתו של הגוי, אלא להעביר אותו על דתו. זה נקרא שאתה חייב למסור את הנפש הזה, על זה. כאילו הגוי עושה את זה לשם שמיים. זאת גזירה נגד היהודים כאילו, לא בשביל ההנאת עצמו, להראות לחיילים, תראו איך אני מתגבר עליו. תזרוק את זה לנהר, אני בכלל לא צריך את העשב הזה. קצור את זה ותזרוק לנהר. אתה לא צריך את העשב, זה רק בשביל להעביר אותי על דתי, יהרג ואל יעבור. כמו עבודה זרה, שליחות דמים. זה שעה של שמד, זה נקרא. אין לזה שום הנאה, אלא לעשות לך בכוונה, להראות לך שהתורה שלך לא קיימת לעד. להראות לך שיש מקרים שהתורה באמת יהיה סתם הפקר. התורה הזאת היא סתם מעיקה עליכם. הנה יש דברים שאתם לא שומרים. אז הוא בא להוכיח לנו שאנחנו לא שומרים, אנחנו נוכיח לו שאנחנו שומרים בכל מחיר. אם נתכוון להעבירו, סליחה, אם כן, הנה נתבאר לך שכל זמן שנתכוון להנאת עצמו, אז יעבור ואל יהרג, אפילו בפרהסיה ובשעת השמד. ואם נתכוון להעבירו על דתו, להגיד, אתה רואה את היהודי לא שווה כלום, התורה שלכם לא שווה שום דבר, יביט כמו כן, אם הייתה העת ההיא שעת השמד, יהרג ואל יעבור, בין בצנעה בין בגלוי, לא צריך 10 מניין או דברים כאלה. מה זה שעת השמד? שעת השמד זה שעה שגוזרים על היהודים להעביר אותם על תורתם. אנחנו נראה להם שהם לא שווים כלום. היהודים האלה, אנחנו ננצר אותם או נאסלם אותם. הסוף שלהם שהם לא יישארו פה יהודים. אז מה אנחנו אומרים? אם נתכוון להעבירו, יביט כמו כן. אם הייתה העת שעת השמד, יהרג ואל יעבור. בין בצנעה, בין בגלוי. לא משנה אם זה לבד או לא לבד. ואם הייתה שלו בשעת השמד, אז זה תלוי בסתר או בגלוי. אם היה בסתר, אז אף אחד לא רואה, זה לא חילול השם. יעבור על המצווה הזאת, על העבירה הזאת שאומרים לו, ואל יהרג. יקצור את העשב ולא יהרג. אבל אם היה בפרהסיה, יש פה חילול השם. יהרג ואל יעבור. גם אם זה לא בשעת השמד, הוא מתכוון להעביר אותך על דתך, אם זה בפרהסיה, יהרג ואל יעבור. וזה תורף לשונם בעניין זה. כי עד הרב דימי אמר רבי יוחנן, אפילו שלא בשעת השמד, לא אמרן אלא בצנעה. אבל בפרהסיה, אפילו מצווה קלה לא יעבור מדי רבנן. אפילו אומרים לו, נגיד, השרוך של הרומאים הוא בצבע אדום. והם מצווים על היהודים לשים שרוך בצבע אדום, למרות שהיהודים לא רגילים לשים שרוך בצבע אדום. רגילים בצבע רגיל, רק לא אדום. למה? משום צניעות, כדי לא לבלוט. כולם שמים כמו הרומאים, שרוך בצבע אדום. זה שעה מיוחדת כזאת. זה שעה, אפילו שלא בשעת השמד, אבל בפרהסיה. להראות שאתם כמו הרומאים עכשיו. אפילו מצווה קלה לא יעבור מדי רבנן. וכך אמרו, מהי מצווה קלה? אמר רבה בר רב יצחק, אפילו לשנוי ארקתא דמסן, אפילו לשנות את השרוך של הנעל, כמו הדוגמה שהבאנו עכשיו. אז התלה יצא עוד דבר? לא, זה לא משהו, הגרמנים לא שמו את זה. זה סימן של יהודים, זה אין פה עבירה, מצווה, אין פה כלום, משהו סתמי. ואומנם פרהסיה רצונו לומר 10 מישראל, וכך אמרו אין פרהסיה פחות מ10, וכולם מישראל. כל 10 זה לא אחד מהם גוי או משהו כזה, כל 10 מישראל. זה נקרא קידוש השם חילול השם, כן? קידוש השם בפרהסיה, חילול השם בפרהסיה. פרהסיה זה 10 מישראל, וכולם מישראל. כל מקור פה יש, כל משפט פה זה מקור. מסכת סנהדרין בעיקר. נעשה סיכום. אם רוצים להעביר אותך על דתך, הוא מתכוון להעביר אותך על דתך.
אם זה בפרהסיה, ייהרג ואני אעבור, כמו עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים. אם בינו לבין עצמו, ככה בחדר, אז מותר לך לעבור על זה. למה? כי אין פה חילול השם, לא רואים את זה. וזה לא משלוש העבירות החמורות. אחרי זה אתה תמשיך לקיים דתך בשקט, שווה לעבור את העבירה הזאת. כאב לב וכולי, אבל אתה מבין שזה לא מציאות פשוטה. יהודים בכל הדורות הסתבכו עם דברים כאלה. תאמינו לי, אחרי האיגרת הזאת, אין פה אחד שלא יודע לריבונו של עולם שהוא חי במדינה שלנו. רק לחשוב שיהודים עברו את התלאות האלה. ואיזה שאלות הלכתיות הם היו ניצבים. איזה מציאויות לא פשוטות. היום מה אתה בוחר? ללכת עם הפלאפון או בלי הפלאפון? לשמור שבת כאן או שם? באיזה בית כנסת להתפלל? בבית כנסת שפחות רבים בו? בבית כנסת שיותר ממושמעים בתפילה? זו הבחירה שלך היום. לא בית כנסת שאולי יהרגו אותך שם. זה קרוב לרומאים, יהרגו אותך. המין השני בגבול חילול השם ועונשו. הפרק השני, עכשיו אני הולך להרחיב טיפה, אומר הרמב"ם, בגבול חילול השם ועונשו. מה זה חילול השם? מה נענשים על זה? על מה חייבים? אתה חייבים על זה. חילול השם יחלק לשני חלקים. הרמב"ם מאוד מסודר, כותב סדרן מאוד מאוד גדול של כל העולם הרוחני. גם הספר שלו, היד החזקה, פרק הלכה, פרק הלכה. אומרים שהוא למד את זה מיוון, חוכמת יוון. האשכנזים, תסתכלו על הספרים שלהם, זה אתה רואה שמעולם הוא לא התכוון לכתוב ספר, יצא להם ספר. כן? לא מסודר בעליל. לא מסודר, כי הם לא התכוונו לכתוב ספר. זה מין בית מדרש חי. יתרונות וחסרונות יש לכולם, אתם מבינים. אבל זה לא מסודר, זה לא מסודר. קשה לקלוט מזה. מה זה ספר של האשכנזים? אין דבר כזה פרק, הלכה, וזה... לא, מה זה? הספרים הראשונים של הרבותינו הראשונים האשכנזים. כותבים את זה על איזשהו דף, התוספות לדוגמה, כן? התוספות זה לא ספר. זה ממש בית מדרש חי, זה המשך הגמרא. ממשיכים לך את גלגול העניינים בגמרא. מה היינו עושים בעניין מסוים וכו'. הרמב"ם, פרק, הלכה, תפור. כל הש"ס תפור. הרמב"ם כותב בהקדמה שלו, אתה קורא את כל הש"ס, ואתה קורא את הספר שלי, יד החזקה, אתה לא צריך ללמוד כלום. אתה לא צריך גמרא, אתה לא צריך שום דבר. אתה מסודר. מסודר, כי אתה יודע, כל התורה כולה הוא כותב. זה הקדמה. הרמב"ם זה איש אחראי מאוד, כן? אתם מבינים? בבלוע הענווה הוא כותב את זה. כן, בטח. אתה כותב את כל זה, אתה יודע, כל התורה. אז החיבור טוב בשבילנו. מדהים, מדהים. בשביל הדור שלנו לחבר בין תקופת הגמרא. כן, כן, בפירוש. בפירוש, כן. זה מהמם איך שהרמב"ם לומד את זה. אתם תראו שיש גאונים שכתבו על הגאונים, אני מתכוון לאנשים גדולי ישראל, לא את תקופת הגאונים, שכתבו לדוגמה על הדף של הגמרא, כתבו מסורת הש"ס וכתבו תורה אור, כתבו כל מיני, מאיפה לקוחים המילים בגמרא, או איך הגמרא הזאת נפסקה להלכה. ואחת מהעבודות היפות ביותר זה שאתה רואה איך שזה נפסק ברמב"ם ובשולחן ערוך באיזה סימן. אז אתה לוקח את הסוגיה ופותח את הרמב"ם שהם נותנים בקצה העמוד בגמרא מצד ימין למעלה בדרך כלל. שם כתוב המקור של הדברים ברמב"ם. איך זה נפסק להלכה במשך הדורות הסוגיה בגמרא שאתה לומד. ואתה רואה איך הרמב"ם למד את הסוגיה. איך הוא פסק להלכה. כמו אביי או כמו רבא לדוגמה, כן? כמו רב או כמו שמואל. אתה רואה איך הוא פסק להלכה ואיך הוא מבין את המילים בגמרא. ממש יפה מאוד לראות את זה. לרמב"ם נראה לי ביחד שיש לו הלכות בהכל. בהכל, עד לימות המשיח. כאילו, ממש הלכות ממש כאילו... אפילו קורבנות, כאילו בית המקדש בנוי. ההלכות כאילו ממש בהכל. שאתה, נגיד, אתה לא תמצא הלכות כאלה בשולחן ערוך או משהו. ממש הלכות, הלכות דעות, כל מיני... הלכות דעות. לעשות מזה הלכות, כן. זה הרב גמרין, איך להתקלח. בחורף, בקיץ, מה לאכול, מה לא לאכול, ספורט, התעמלות. דברים מעניינים. הלכות מלכים, כאילו, איפה תמצא את זה בשולחן ערוך? נכון, הלכות מלכים ומלחמותיהם, אין בשולחן ערוך. מרן כתב על זה? לא כתב על זה? כאילו הוא צורך? שולחן ערוך זה לא לימות המשיח, זה עכשיו. איך צריך להסתדר? יהודי קם בבוקר עד שהוא הולך לישון, דרך החגים, שבתות, ברכת המזון. הלכות צדקה, מקווה, כשרות, בשר. אז בואו נראה. אז חילול השם יחלק לשני חלקים, כללי ופרטי. מה זה הכללי?
גם הכללי יחלק לשני חלקים, רואים מה זה מסודר. הכללי יחלק לשני חלקים, האחד מהם שיעשה אחד מבני אדם עבירה להכעיס. לא יעשה לתענוג או ערבות, כי זה ערב לו שימצא במעשה ההוא, אלא להיותה קלה ונבזה בעיניו. הנה זה כבר חילל את השם. אחד מבני אדם עושה עבירה להכעיס. לדוגמה, כתוב בתפילת 18, סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחול לנו מלכנו כי פשענו. נכון? פה אנחנו אומרים סלח, כאן אנחנו אומרים מחול. כאן אומרים אבינו, כאן אומרים מלכנו. כאן חטאנו, כאן פשענו. הקבלות. זה משהו אחר, לגמרי. חטא זה הדבר שהוא בשוגג. לא התכוונתי לעבור עבירה, יצא עבירה. לא שמתי מספיק לב, קורה. כל אדם יכול לקרות, וגם זה עניין של מדרגה וצריך להשתדל שזה לא יקרה. צריך ללמוד לזה. נכון. ככל שלומדים יותר, פחות נכשלים. לדוגמה, אדם אומר, מה אני אעשה? שכחתי, הדלקתי את האור שנכנסתי לשירותים בשבת. זה לא התכוונתי. זה שוגג. אומנם כשבית המקדש היה קיים, היו מביאים קורבן גם על שוגג. חטאת, קורבן חטאת זה נקרא על חטא כשאדם חטא. מה זה חטא? בשוגג. סלח לנו אבינו כי חטאנו. עשינו עבירה בשוגג. אבל גם אם עשיתי בשוגג, סוף סוף המעשה המקולקל נעשה, נכון? אז צריך להביא קורבן על זה. איך אני אתקן את זה? ככל שתלמד יותר הלכות שבת, יותר תהיה מודע, פחות תיכנס לעבירות כאלה. גם אם אתה אפוף באמצע הלילה והלכת לשירותים, לא תשכח ששבת. עכשיו, אימת השבת עליך. אתה לא תצא מזה. כן, זה מדהים. לפעמים אתה גם בא, אתה אומר לך, זכרתי ששבת. נכון? איך זוכרים ששבת? שבת, מתכוננים לשבת. איך אני זוכר ששבת? כי אני יודע שאני משרת אבל עצם זה שמתכוננים, עצם זה שאנחנו מתכוננים לשבת, הלב שלך נהיה מוכן לזה. אז זה מכניס למודעות, שבת, אתה קם באמצע הלילה, אתה תדליק את האור? לא תדליק את האור. זה עובדה שזה פועל. אבל יש אנשים, אני מכיר שיש אנשים שיצאו שבת, הם בוכים, בגלל ששבת יצא. קשה להם. כן, קשה להם. להיפרד בשבת. נשמה יתרה, כתוב ויהי נפש, ויהי נפש. אומרים ויהי על הנפש היתרה שהסתלקה. ויהי, כואב להם. את האמת שבת זה גם באמת בשבילי, מבחינה אישית בשבילי זה טוב, כי זה מוריד כל הדברים מהראש. כן, יש כאלה קשה להם מאוד, בלי... הנה, אני עבודה עם בעיה רפואי, אני לא חושב על זה, אני צריך... לפני שבת אני לא חושב על זה, אני מרצים הרבה שעות לא לחשוב על זה, לנסות לא לחשוב על זה. נכון, ככה צריך להיות, שבאמת... גם כשאני לוקח תרופות שלפני ללכת לישון זה, אז אני אומר בוא. יפה מאוד. אני לא חושב, ננסה לא לחשוב על זה. אז כל אחד, שבת משדרת לו משהו, אתה אומר. בכל אופן, כאן, מה אמרנו? על חטאנו שזה שוגג. עכשיו יש לנו, בכל אלינו מלכנו כי פשענו. מה זה פשע? יש חטא, עוון ופשע. עוון זה במזיד. אני יודע שאסור, ואני עושה. אני צריך לעשות. כאילו, תראה, אני צריך לנסוע עכשיו לסבתא שלי בשבת. כן, אבל יש לי עניינים רב. אבל יכולת לדחות את זה ליום חול. כן, אבל אני צריך בשבת, לא משנה, אבל אני צריך לנסוע. אבל שבת, אני יודע שאסור ואני מורד בזה. אני עושה, לא מורד, אני עושה בכוונה, במזיד. יודע שאסור, ובכל זאת אני נוסע. פשע, אני לא צריך לנסוע, אני אעשה דווקא שהנסיעה תהיה עכשיו. זה מרד, עם כל הלב וכל הנשמה. זה מדלגים על עוון בתפילה, עוברים ישר לפשע. קיצוני. פשע זה קיצוני. פשע זה יותר מעוון. ולכן צריך מחילה ממי? מהמלך. סלח לנו, יכול לנו מלכנו כפשענו. זה לא יעזור אבא ירחם עליך בכל מחיר, אבל פה צריך מחילה ממישהו יותר תקיף. יותר תקיף, מלך. מלכותו בכל משלה. מלך במשפט יעמיד ארץ. אתה צריך ממישהו שמידת הדין תמחה לך. כי זה פשע. פשע זה עבירות שנעשו במרד, נגד ריבונו של עולם.
אז יש הבדל איך אדם עושה חטא, עוון, פשע, נכון? כאן כתוב כך. לא יעשה לתענוג או הרבות שנמצא במעשה ההוא, אלא להיותה קלה ונבזה בעיניו. רק בגלל שזה קל, מה זה בסך הכל העבירה הזאת? לא מעניין אותי, אני לא שם על זה. הנה זה כבר חילל את השם. בעצם האמירה הזאת זה חילול השם. שאתה לא מחשיב את העבירה. בשבילך, אתה לא מבין מה הגודל של זה, אז אדם אומר, זה לא מעניין אותי. כמו מישהי פעם אמרה לי, תגיד לי מה, מעניין את הקדוש ברוך הוא 10 אגורות שאתה שם קופת צדקה? תראה, 10 אגורות ועוד 10 אגורות ועוד 10 אגורות, זה משקל גדול אחר כך. קובץ על יד, ירבה, אוסף לאט לאט, ירבה, בסוף יש איזה כמות, השם לא אמר לך תשים 100,000 שקל ולהתראות כל השנה. עצם הנתינה מחנכת אותך, נתינה, זה עושה שהאדם, האדם נותן, ואת זה הקדוש ברוך הוא סופר, לא את 10 אגורות, את הנתינה, את הלב שלך. זה מה שיש לי. אדם עני שמביא קורבן, הוא מביא סולת. אין לו כלום, אין לו יונה, אין לו פר, אין לו כבש. סולת זה קוסקוס, קמח, סולת מנופה. את זה הוא מביא על המזבח. אז היו כהנים שהיו מזלזלים, תגיד, את זה מביאים לקורבן. על זה אומרת התורה, ונפש כי תקריב, את נפשו הוא מקריב, לא אדם, אלא נפש. את נפשו הוא מקריב שהוא מביא את הסולת הזאת. מה אתה מזלזל? אתה אומר עבירה, מה זה בסך הכל? אין בסך הכל. השם אמר, נקודה. היראת שמיים זה לא למדוד את גודל המצווה או העבירה. היראת שמיים זה להתייחס למי אמר. מי אמר? השם, נקודה. כמו שהשם בא לתת תורה, אז הוא בא לאומות העולם. מה כתוב שם? כתוב לא תרצה, לא מתאים לנו, לא תגנוב, לא מתאים לנו. שהוא בא אצל עם ישראל, נעשה ונשמע. יוצא שמה הם בעצם שאלו, אם היינו רוצים לחשוב מה הם שאלו, מה עניין אותם כשהשם נתן תורה? הם אמרו לו בעצם, זה לא משנה מה כתוב, זה משנה מי נותן. אם זה אתה, מה אכפת לי מה כתוב? אתה נותן, סומכים עליך. כל דבר שכתוב הוא מוערך על ידינו. נעשה ונשמע. ברור? אתה נותן, אז זה לא משנה מה כתוב. לא מזלזלים לעולם. על זה כתוב כך, והוא אומרו יתברך, שורה שלישית בבקשה בעמוד נ"ג, ולא תשבעו בשמי לשקר, וחיללת את שם אלוהיך. מה זה ולא תשבעו בשמי לשקר, וחיללת את שם אלוהיך? מה יש בלהישבע לשקר? וזה מעשה, השבועה הזאת, אין שום תענוג והנאה נמצא בו. מה יש בלהישבע? יש איזה תענוג מזה? זה טעים? זה ערב לחך? זה כיף לעשות את זה? למה אדם נשבע? זה חילול השם. אפילו מצווה שאין לך בה שום תענוג. זה נקרא חילול השם. לעבור על דבר השם. ואם עשה אותו בפרהסיה, נשבע לשקר, הוא מחלל שם שמיים בפרהסיה. זה נקרא חילול השם. כל עבירה שהיא בעשרה. וכבר בארנו שכל מקום שנאמר פרהסיה, רצונו לומר, 10 מישראל. והשני, זה דבר אחד. הרמב"ם אמר, זה נחלק לשני חלקים. הכללי נחלק לשניים. הראשון, יכול גם, אבל אם נניח אתה מחלל את שם השם בפני 10 גויים. לא, רק 10 יהודים, 10 מישראל, הוא אמר מקודם. אין פרהסיה פחות מ10 וכולם מישראל. אבל כאילו מה גם שכאילו אתה מזלזל את שם השם בעיני רבים, אז פה גם אתה... אין רבים אצל הגויים. כן. רק מישראל. כאילו הגויים רואים, ככה הוא מתנהג למצוות שלו, זה לא שווה כלום. חילול השם זה רק בעיני ישראל. כן. נכון, אתה צודק מה שאתה אומר, בשכל. זה דומה אבל שונה. זה שונה. 10 מישראל זה שכינה. 10 מישראל זה שכינה. וזה זלזול בשכינה. לא מה הם אומרים. שאז בשכל זה נתפס מה שאתה אומר. הגויים אומרים, או אנחנו אומרים, מה זה משנה? הם אומרים שהוא מזלזל. זה סילוק השכינה מישראל. והשני, שישתדל האדם מעצמו, שלא יתקן פעולותיו הגשמיות, עד שיגלו אצל ההמון ממנו סיפורים מגונים מאוד. מה זה יתקן פעולותיו הגשמיות? שלא יעשה פעולות, שחוסר צניעות בדרך כלל מדובר פה, עד ששומעים עליו כל מיני דברים, עד שיגלו אצל ההמון ממנו סיפורים מגונים מאוד. שיוציאו עליו שם כזה. הוא לא עושה את זה בהמון, אבל זה מתפרסם לאט לאט. הוא עושה את זה לפני אחד, והוא מדבר עליו. לפני השני, והוא מדבר עליו. לאט לאט זה הולך ומתפרסם. ואף על פי שלא עשה עבירה,
אלא מה? הוא רק לא מסדר את פעולותיו. הוא לא דואג שיצא לו שם טוב על המאזן. נגיד הוא אוכל בגסות רוח, כל מיני דברים שאני יודע שאפשר ללמוד עליו דברים לא נעימים. בדרך כלל זה ענייני צניעות, זה לא מה שאמרתי. כן, להתלבש בצורה מסוימת, לדבר בצורה מסוימת עם נשים, שאפשר לחשוד אותו בכל מיני דברים. ואף על פי שלא עשה עבירה, אלא רק הוא נחשד כזה, כבר חילל את השם, מפני שראוי לאדם שישמר מפני אדם מעבירות, כמו שישמר במה שיש בינו ובין בוראו. כמו שאמר יתברך, וייתם נקיים מהשם ומישראל. יש אנשים אומרים, לא מעניין אותי מה אומרים עליי. מה אתה אומר? כתוב, וייתם נקיים מהשם ומישראל, כן צריך לעניין אותך מה אומרים עליך. שלא יצא עליך שם רע. וכך אמרו ביומה, מסכת יומה. רב נחמן בר יצחק אמר, כגון דאמרי אנשה, שר למרי לפלניה, שיסלח לו הקדוש ברוך הוא לאיש הזה. כלומר, אתה שומע, הם מדברים עליו, שיסלח לו השם איך שהוא מתנהג. אדם צריך לצאת נקי מעיני הבריות. ואמרו עוד, כגון שחבריו בושים משמועתו. רק שומעים על המעשה שלו, מתביישים, כי הם קשורים אליו איכשהו. אתם חברים שלו, זה החבר שלכם, ככה הוא מתנהג, אתם קשורים עם אדם כזה. אז זה באופן כללי. אז יש באופן כללי אדם שעובר עבירה בפני השרה, ויש רעה שמועתו. עובר שם לא טוב על ההתנהגות שלו, על המעשים שלו. יש איזה אדם שהוא קרוב, שאדם אדם מאוד נכבד, אדם בעל שם, אדם חשוב, אדם בתפקיד מכובד. יש לו בעיה עם תכתובת עם נשים. תכתובת. כותב SMS'ים לא נעימים. SMS'ים שמראים. עכשיו, לפעמים זו אשת איש, מורה באיזשהו צוות, והוא נשוי. אם אשתו תדע מזוהים ובואי מה יהיה. אז אתה עושה שיקולים. לפרסם את מה שהוא אמר, לא לפרסם את מה שהוא אמר. להפסיק עם החילול השם הזה. נו, בסוף זה יגיע למצב לא נעים. בסוף יהיה פה משהו לא תקין. או שהוא מדבר קרוב מדי עם בנות. וזה דבר שמחשיד. דבר שנותן מקום לדבר. צריך מאוד מאוד להיות ערני לדברים האלה. אדם צריך המון זהירות עם זה. איך זה נתפס בעיני הבריות. יש דברים שהאדם לא שם לב. שהלוואי שיעירו לו ותהיה לו קצת יותר תשומת לב. מבינים? תשומת לב. לפעמים איך זה נראה בעיני הבריות. אין שום עבירה. אבל איך זה נראה בעיני הבריות. היה בחורצ'יק אחד שהעביר שיעור באיזה מקום. אז אמרו לו, אנחנו נאסוף אותו טרמפ. בסדר, אז הטרמפ הזה היה, בתוך האוטו יש 4 נשים והוא. הוא לא ידע שזה יהיה טרמפ כזה. איך זה נראה? זה לא נראה נעים. אז נגיד באותה פעם הוא עלה, ופתאום באמצע הדרך הוא שם לב לזה. אז באותה דרך אין לו מה לעשות. בסדר, כבר בדרך, מה יגיד, תורידו אותי פה באמצע? הוא לא עובר עבר, זה לא ייחוד, זה לא כלום, זה 4 נשים. אבל הפעם הבאה הוא יימנע. למה? כי זה לא נראה טוב. זה לא נראה טוב. בן עם 4, רב עם 4 נשים. זה לא מסתדר. בראש לא מסתדר. מצד הנראות כלפי אנשים, ודאי כדאי להימנע מזה. להגיד לך, הוא עובר עבירה או לא עובר עבירה. יכול לצאת חלק מעליך. אבל צריך לתפוס את זה. צריך, זה חלק מהיראת שמיים, זה לשאול שאלות. לא לפחד לשאול שאלות. זה בסדר או זה לא בסדר? לפעמים לא שמים לב לזה. לפעמים באמת לא מתכוונים לעבור עבירה. אבל צריך להיות ערני. טוב. והפרטי יחלק לשני חלקים. גם הפרטי לשני חלקים. האחד, שיעשה איש חכם מעשה שהוא מותר לכל אדם, אלא לאיש כמוהו אינו ראוי לעשות כמעשהו. בגלל שהוא חכם מקפידים איתו יותר. אומרים, לא, אבל אתה חכם לא ראוי לך. כמו שהיה במערב. כן, כן, מה הדוגמה הזאת? מפני שהוא ידוע במעשה החסד, הוא איש בעל שם, כולם מכירים אותו. ודווקא כשהוא עושה מעשה מסוים, אז אנחנו מדקדקים בו יותר. והוא מבוקש ממנו יותר מזולתו. וזה כבר חילל את השם. זה חילול השם לפי המדרגה שלו. זה לא כתוב בשום מקום בהלכה שזה נקרא חילול השם. לפי המדרגה שלו היינו מצפים שהוא ינהג אחרת. לדוגמה. וזה מאמר רב בגבול חילול השם. רב היה אחד מהחכמים, המוראים בגמרא.
במסכת יומא כתוב כגון אנא, שואלים, הגמרא שואלת שם, מה זה, איך ידע מחילול השם? הגמרא אומרת, מה זה, תן לי דוגמה של חילול השם. למה זה דומה? כגון אנא, ככה הרב כותב על עצמו, דשקלנה ביסרא וליהבנה דמה לאלתר. אם אני לוקח בשר ולא משלם על המקום את הכסף, אני לוקח בהקפה, מה שנקרא. כולם עושים ככה, מה הבעיה? בהקפה, סוף החודש משלמים. לא, אבל אנשים רואים אותו, מה אומרים? סידור, הם מסודרים החכמים האלה. נותן לו בחינם. הוא יגיד, הוא נותן לו בחינם. אבל לא, אני לוקח בהקפה, זה בסדר. הוא אומר, אני בשבילי זה חילול השם. אז מה הוא עושה? הוא הולך לקנות בשר, לפני כן הוא מוציא כסף. הוא משלם כסף על הבשר הוא לוקח, שלא ידברו, ואנשים כנראה מדברים. תראו, משה רבנו, היינו חושבים שהוא כליל שלמות מעלות האדם. מה זה היינו חושבים? הוא כזה. אבל המדרש מספר מה היו מדברים על משה רבנו. חשדו אותו אפילו באשת איש. היה יוצא מוקדם מהבית, מהאוהל, היו אומרים, אשתו זרקה אותו, הוא לא מסתדר עם אשתו. היה יוצא מאוחר, גזלן, מגיע מאוחר לבית הדין. השוקיים והצוואר שלו, למה הם שמנות? אוכל טוב. אוכל מהכסף שלנו, אוכל. כל דבר שאתם לא רוצים, חשדו בו. אשת איש, עניינים, לא יאומן. מה עשה משה? מה עשה משה? אהב אותם כפליים. שנאמר, על כל פשעים תכסה אהבה. על כל מה שהם פשעו נגדו, כיסה אותם באהבה. רק אמר, לא חמור אחד מהם נסעתי, ולא הראותי את אחד מהם, לא השתמשתי טרמפ בחמור של אף אחד, אני יודע שאני נקי וזהו זה. הרי הם מחפשים אותי. כל אדם בעל שם, אוטומטית יוצר לעצמו אויבים. שידע את זה, פשוט שידע את זה. אז איך הוא אבל נטרל את מה שאמרו עליו? מה שהוא ידע הוא נטרל, מה שהוא לא ידע הוא לא עשה כלום. איך נטרל? מה הוא יכול לעשות? פרסם. אמר למקורבים, לא ככה עשיתי את זה, לא ככה היה. מי שלימד עליו זכות זה החכמים, והם נטרלו את זה בעצם. אבל זה ממש מזעזע. אין אחד שיוצא נקי. סופו של דבר, אל תחשוב שכולם יאהבו אותך. זה בסדר גמור, זה מאוד לגיטימי. פעם בא אחד לרב אליהו, אמר לו, הרב, הקהילה שלי לא שומעת בקולי, והם עושים לי את המוות, וזה. הרב אליהו אומר לו, באמת? עוד לא סקלו אותך באבנים? אז לא הגעת למשה רבנו. ואז הוא התחיל לבכות, אומר לו, הרב, אתה לא מבין, הם קיבלו אותי עליהם בהתחלה, והם רצו שאני אעזור להם, ואני משתדל, ואני כולי מסירות לזה, ולא שומעים בקולים, מפרסמים עליה כל מיני דברים. אמר מרדכי אליהו, מוציא לו מהמגירה, מצד ימין, הייתה לו מגירה עם עיתונים. אמר לו, תסתכל, יש לי מגירה מלאה עיתונים, אתה רואה את זה? אמר לו, כן. אמר לו, המגירה הזאת שמלאה בעיתונים, לא קראתי אפילו כתבה אחת שם. רק אמרו לי, הרב, כתבו עליך דברים לא טובים. תמיד לי לשמור. למה אני שומר אותם? שואל אותו, למה אתה שומר? אבל אני שומר אותם כדי לדעת, לקבל מזה מוסר. אני לא מושלם, ידברו עליי בכל מחיר. זה אני שומר פה, לדעת שמדברים עליי. בטח ידברו עליך. לא רגמו אותך באבנים, את כמו שרצו לסקול באבנים, הוא היה הרבה יותר חכם ממך, נכון? אתה מסכים איתי? זהו. אתה לא תצא חלק. אז לדבר אליך ידברו. רק מה שאתה יכול להחמיר על עצמך, שלא לעבור עבירה, מה שאתה יכול. פרסמו, מישהו אמר שמהמייל של אחד מהרבנים יוצאת הצעה להצטרף לפייסבוק. עכשיו זה יוצא למורות, יוצאת לכל מיני. הבן אדם אין לו פייסבוק, הוא לא יודע מה זה פייסבוק. יש לו מייל, אבל אין לו פייסבוק. ואומרים, יוצא מהמייל שלך, בבקשה להצטרף. זה אוטומטי, זה רשימת תפוצה כזאת. להצטרף לפייסבוק, בקיצור, הרבה. בקיצור, מה הרב הזה יעשה? אתה מבין? מורות אומרות. מה זה, הרב מבקש שאני אצטרף לפייסבוק שלו? מה, איך פה? מה זה? מי שמלמד זכות אומר, מה, ודאי של הרב אין פייסבוק, נכון? מישהו יראה שמיים יותר, אז יתקשר לאשתו, אולי תבררי מה קורה. אז יצילו אותו, יעזרו לו, במקום לדבר ולדבר ולדבר, ואז מה יהיה פה בחדר המורים? נכון? פטפטים. בקיצור, אז מה נעשה? מה נעשה? הרב אלישע וישליצקי סיפר לנו סיפור מאוד מיוחד על זה. מה זה מייל?
הוא אומר, היה מעוטד להיות בח' בתשרי, שנה שעברה. שיעור שלו באיזה בית כנסת. אז מתקשר אליו הגבאי, אומר לו שלום כבוד הרב, בקשר לח' בתשרי, אנחנו הבנו שנתת את הסכמתך, כן, בוודאי, זה בסדר גמור, אין שום בעיה, בח' בתשרי אני פנוי. רק תשב בוועדה ואז נחזור אליך. הוא אומר, למה שתשב בוועדה, על מה? כבוד הרב כתב לי במייל שהוא רוצה 2,000 שקל. הוא אומר, אני מעולם לא לקחתי סכום על שיעור, בטח לא סכומים כאלה. מאיפה 2,000 שקל? אמרו לו, מה זאת אומרת, הרב כתב לי במייל 2,000 שקל. כל הוועדה יודעת על זה. מה זאת אומרת? יושבת ועדה כדי להחליט אם יש לנו את הסכום הזה או לא. הוא אומר, אני מדבר בחינם, אני לא דיברתי ב2,000 שקל. מאיפה יצא 2,000 שקל? אני שלחתי SMS, הרב לי שנכנס, היה כתוב שם בשעה 20:00. השעה הייתה 8 פשוט, 20:00. לא הייתה נקודה, 2,000. על שעה הוא לוקח 2,000, זה מה שחשוב. על שעה 2,000. אז הרב לי שם, אז מה נעשה? אז הוא אומר, אוי הרב, מחילה, מחילה, לא קרה שום דבר, אני צריך לבקש מחילה שחשב את עליי דברים כאלה. אמרו לו, הרב, אני לא יודע איזה מחילה תהיה, כבר כל הקהילה מדברת על זה. אז הוא אמר להם, על כל פשעים תכסה אהבה, ניתן שיעור ויהיה בסדר. קיצור, אני אסביר להם בשיעור. מה נעשה? מה נעשה? על נקודה במייל. 20:00. מסכן. כלומר, שאדם כמוהו, אנחנו בשורה 5 לעמוד נ"ד, שאדם כמוהו, כמו רב, לא היה ראוי לו שיקח דבר עד שייתן דמיו תכף כשהוא לוקח, ולא יאחר, אף על פי שזה המעשה מותר לכל בני האדם. כל בני האדם מותר להם לקחת בהקפה. להם זה שום דבר. אבל הרב הזה כשהוא לוקח בהקפה, איך זה נראה בעיני אחרים? הוא נתן לו בחינם, הרבנים האלה מסודרים. כדי שלא ידברו מילה, ובשבילו זה היה חילול השם. אז הוא לא היה קונה בשר, אם לא היה משלם על המקום. וכמו כן מאמר רבי יוחנן, כגון אנא, דמסגנה 4 אמות בלא תפילין. עכשיו, מה זה ללכת 4 אמות בלא תפילין? 2 מטר בלי תפילין. נו, מה קרה? אם אני יוצא מבית המדרש עד לשירותים, יש 8 מטר. אבל יש סיכוי שב8 מטר הזה מישהו יראה אותי בלי התפילין? מה ידברו? מה קרה לו? בלי תפילין? מה קרה לו? על הסיכוי שידברו, הוא לא היה הולך 4 אמות בלי תפילין. עד לשירותים 4 אמות, מוריד את התפילין שם על איזה קוננית, יוצא מהשירותים, שם אותם בחזרה. 2 מטר בלי תפילין הוא לא הלך, כל חייו. פעם היו נהגים ללכת תפילין כל יום. אז בסדר, זה כאלה, אני יודע, זה הפסקה 0.5 שעה. כן. עניין זה שאדם כמוהו לא היה ראוי לו שיעשה זה. ובכל התלמוד מופיע הרבה פעמים המושג, האדם חשוב, שנה. האדם חשוב, הדין שלו הוא שונה, הוא לא אדם רגיל. או כמו שאנחנו מכירים, הקדוש ברוך הוא מדלדג עם חסידיו כחוט השערה. ואף על פי שבאמת הוא מתכוון לשם שמיים, ובוודאי כוונותיו הן טובות. אז מסילת ישרים בפרק ה' כמדומני, על מידת הזהירות שם, מביא שאברהם אבינו, איך הקדוש ברוך הוא דקדק איתו, ויעקב אבינו, על שחרה אפו ברחל, שאמרה לו, הבנים בנים ועם עין מתה אנוכי. אז הקדוש, והוא אמר לה, תחת אלוהים אנוכי כי מנע ממך פרי ותן. אז השם אמר לו, כך עונים את המעוקות. ואחרי זה עם הבת שלו דינה, עשיו רצה להתחתן איתה, ועד שלא השיא אותה לעשיו, והיא יכלה לתקן את עשיו, עד שלא השיא אותה לעשיו, ודאי התכוון לשם שמיים. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אם היית מחתן אותה עם עשיו, היה לו תיקון. עכשיו שלא ביקשת לעשייה למהול, היא תנסה לערל שכם בן חמור. ובמקום שזה יהיה בהיתר, זה יהיה באיסור, באונס. כן? אבל הוא ודאי התכוון לשם שמיים. אבל יעקב. לנשים יש כוח השפעה אדיר. דינה יכלה להשפיע על עשיו. דינה אותיות הדין. מידת הדין שלה יכלה להשפיע על הדין של עשיו. מי זה היה הפוך? איפה לנו? זה לא יקרה אף פעם. תמיד אישה מנצחת. יעקב נתבע על זה? הוא נתבע על זה, מה לעשות? אז ראינו, דינה נאנסה. זה הפירוש, זאת אומרת, חז"ל מביאים גם אני...
דקדקה איתו מידת הדין, זה ככה. ודאי כוונתו לשם שמיים. אברהם אבינו עשה ברית עם אבימלך. עשה ברית, שקט, שלום, אבל לא ביקש אישור מריבונו של עולם. קרא למקום באר שבע, על שם 7 הכבשות האלה תיקח מידי. כן, עשה הסכם עם הפלסטינאים, אבימלך הפלישתי, מלך גרר, ולא ביקש רשות מריבונו של עולם. הריני משהה בשמחת בניך 7 דורות, על שם 7 הכבשות. אז רק במשה רבנו, בתקופת משה רבנו יצאו ממצרים. 7 דורות. במקום שלא ירדו בכלל למצרים. ודאי הוא התכוון שיהיה בסדר, הכל, שיהיה שקט, הכל יהיה בסדר, נכון. אבל יש כוונה, ואם אדם חשוב, שנה. טוב, זה דבר אחד. והשני, שיהיה אדם חכם מתנהג עם בני אדם הנהגה פחותה וחירורה במקחו, ובממכרו, ובמסעו, ובמתנו, ויקבל בני אדם בכעס ובביזיון. תראה, יכול להיות שהפרצופים האלה רואים אותם בשוק, אנשים כועסים, אנשים זה. אבל שרואים חכם שלו מתנהג כמו עמך, אז אנחנו אומרים, אופה, אז מה ההבדל בין אדם עם תורה לבלי תורה? ולא תהיה דעתו מעורבת עם הבריות, שהוא לא זורם איתם ולא מבין אותם, והוא לא מחייך איתם, אלא הוא כזה קשוח. ולא יהיה עם בני אדם מתנהג במידות יקרות והגונות, הנה זה כבר חילל את השם. חילול השם, אתם רואים שזה לפי מדרגת האדם. אז ראשון זה בפרסיה, מה יגידו אנשים על אדם חשוב. וכאן זה, אם בני אדם, ההנהגה שלו היא הנהגה פחותה וחירורה, לא לגבי מצוות וחומרה וחסידות, אלא במידות. הנהגה פחותה וחירורה. זה ההבדל מהאחד. נגיד תלמיד חכם, הולך לעשות קניות בשוק. בסדר? הוא רוצה לעזור לאשתו? אשתו אחרי ניתוח. הוא רוצה לעזור לה? הולך לשוק, עושה קניות. ובקניות נהוג שמתווכחים על המחירים. אבל תלמיד חכם המדרגה שלו. לא צריך. אתם רואים את הרב אליהו, מתווכח. מתווכח עגבניות. כמה זה עולה? קח, תיתן לי. לא, תוריד לי 4 שקל. למה לזה נתת? מה אתה? אתה לא איש שוק. אתה אומנם קונה בשוק, אבל אתה לא שוק. אתה תלמיד חכם? שמור על זה. לא שווה הדיבור על זה יותר מדי. אתה לא רוצה, אל תקנה. אבל אל תתחיל לעשות איתו עניינים. הוא רוצה לתת לך, זה עניין שלו. וגם פה השאלה איך מגיבים. ליד אנשים, לא ליד אנשים. כבוד הרב, לך אני נותן מיוחד. יש פה אנשים, חס וחלילה, אני כמו כולם. אני כמו כולם. לא, אני לא קונה פה. טוב, הרב, בסדר, סליחה. ככה צריך להיות. באמת חכם כמו כולם. מעורב עם הבריות, אהוב על כולם. לא מחפש כבוד ולא מעמד. קידוש השם, ההנהגות האלה זה קידוש השם. אנשים רואים את זה, מדברים על זה אחרת לגמרי. מאוד מאוד חשוב להיות כאלה. זה ההבדל מהאחד, כאילו זה במידות, זה אהוב ממעשים. כן, מידות מעשים. וכך אמרו עליהם השלום בזמן שאדם קורא ושונה. הרמ"א פוסק את זה גם בהלכות דעות. איך נראה תלמיד חכם. בזמן שאדם קורא ושונה, ואינו נושא ונותן באמונה, ואין דיבורו בנחת עם הבריות. תמיד הפנים שלו זעופות, תמיד הוא לא נעים וקשוח. מה הבריות אומרות עליו? אוי לו לזה שלימדו תורה, אוי לאבי ואמו שגידלוהו וכו' וכו'. ולולא פחדתי מהאריכות והיציאה מכוונת דברנו פה, אומר הרמב"ם, המטרה שלי לא לכתוב פה חיבור על זה, אבל לולא פחדתי מהיציאה, הייתי עוד ארחיב על זה, הייתי מבאר לך איך ראוי לאדם שיתנהג עם בני אדם. רק זה לא כוונת החיבור שלי כאן, אז פה אני לא מרחיב. ואיך יאות שיהיה כל פעולותיו וכל דבריו וקבלותיו לבני אדם כולם, עד שישבחהו כל מי שידבר עמו או יתערב בו. איך היה ראוי שתדבר? כדי שממש כולם יאהבו אותך. ומה העניין אומריו נושא ונותן באמונה? ומה העניין דיבורו שיהיה בנחת עם הבריות? ואולם לא יספיק בזה אלא חיבור גדול. ובחיבור הגדול שלו בהלכות דעות, אז הוא מרחיב בזה, בסדר? ואשוב לעניין דבריי על קדושת השם. אז טוב, בזה בעזרת השם נעשה בהזדמנות אחרת. נעצור כאן ברשותכם.